gentlemen, it's official. The Eurovision Song Contest is officially moving to Tel Aviv, Israel. זהו זה, הערב זה רשמי. סגן ראש עיריית ליסבון הגיע לתל אביב והעביר לידי ראש העיר חולדאי את מפתח העיר המארחת. Good evening. I'm sure that like Netta Barzilai, Tel Aviv will also preserve and enhance the legacy of the Eurovision and its fundamental role for multiculturalism and the celebration of the union between peoples and people. בטקס שנערך במוזיאון תל אביב לאומנות, חגגו היום אירוע ראשון מרבים שילוו את תחרות האירוויזיון. All of us are really excited that the contest once again got back here and that we can make another great edition here. I was here when Eurovision Song Contest was hosted in Jerusalem in 1999, and what I brought from that edition was all the warm feelings I got with from all the people here in Israel. Every person I ever met calls me with only one request. Mayor, can you please give me tickets for the show? האירוויזיון מאפשרת לעיר המארחת להציג בפני המוני התיירים שיגיעו הנה את פניה היפות. בעיריית תל אביב מודעים לכך היטב ומכינים להם חוויה שלא ישכחו. העיר נערכת במרכז הירידים כדי לארח את האירוויזיון, בהחלט דורש מאיתנו הרבה תשומת לב כדי שבסופו של דבר הקופסה הזאת של הטלוויזיה תשדר היטב ותראה את הצד היפה של ישראל ושל העיר תל אביב יפו. עכשיו נשאר רק לבחור את הנציגות הישראלית לאירוויזיון ולצאת לדרך. התחרות כולה תשודר אצלנו בכאן 11. מה קורה אם זוכים גם השנה ויש עוד אירוויזיון? תגישו מעמדות שוב? כל אחד מעובדי העירייה כתב שני מכתבים שהוא מתכוון להגיש לבוס שלו ב-19 במאי. במידה ולא זכינו, מה שאנחנו מתפללים זה תודה על הזכות להשתתף באירוע של פעם בדור. במידה ואנחנו זוכים, מכתב התפטרות.